מה שאתה צריך. לא, תעשה לרוחב, כבר שתעלה את זה אחר כך על היוטיוב, שכולם יראו. אבל ברוחב לא רואים גם אותך וגם את הכרית. לא נורא. תעשה את זה ככה, טוב. יש מספר שלבים לכיוון של כריות אור, וזה השלבים. השלב הראשון אנחנו לוחצים על המתג הירוק אדום, כך שהירוק לחוץ פנימה, והאדום בעצם יוצא החוצה. אז שימו לב, אדום זה בפנים, אנחנו לוחצים על הירוק. כל הניפוחים אנחנו עושים רק כשהירוק לחוץ פנימה. פותחים את הוונטיל נגד כיוון השעון, את הראש של הוונטיל. מכניסים את המשאבה ומחזיקים בצורה הזאת כדי לא לנער את החלק הפנימי, שלא לקרוע את החלק הפנימי פה. אם אנחנו מחזיקים ככה, אנחנו יכולים לנפח בעדינות את כל הכרית. לא צריך לנפח מהר, כי ניפוח מהיר מדי יכול לעשות נזק לכרית. ננפח בהדרגה עד שכל תאי האוויר בכרית מלאים. כשכל הכרית מלאה באוויר, היא מקבלת מעין בטן. אנחנו תכף נראה את זה. כשהיא קיבלה את הבטן, זה השלב שאנחנו עוצרים את הניפוח. בשלב הזה היא כבר קיבלה את הבטן, אפשר לראות את הבטן פה, אז יש את הקרטון, יש פה את הבטן הזאת. בשלב הזה מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט מנתקים את המשאבה, מבלי לסגור את הוונטיל, אנחנו שומעים את האוויר יוצא, אנחנו צריכים לתת לאוויר לצאת לפחות למשך 3 דקות. מותר שיהיה יותר מ3 דקות, אבל לא פחות מ3 דקות. זה יכול להיות גם 5 או 6 או 7 דקות. אל תסובב, אל תסובב. אתה הורס את כל הסרט, מה לי? תקרין בטלוויזיה אחר כך יראו טוב. בקיצור, אנחנו מחכים עכשיו 3 דקות. בזמן שיש לנו את ה3 דקות, מה שאני יכול להראות זה שאנחנו בעצם נותנים דף הוראות, שבדף הזה יש 4 שלבים, מ-1 עד 4 פה, שהם השלבים שאנחנו עכשיו עושים. הם כתובים בשחור על גבי לבן בדיוק, כולל השלב שאנחנו ממתינים עכשיו של 3 דקות. לאחר 3 דקות, מה אנחנו עושים? אחרי 3 דקות אנחנו פשוט סוגרים את הוונטיל, פה את הראש עם כיוון השעון, אוקיי? ואז מה שאנחנו עושים, אנחנו מניחים את הכרית בכיסא גלגלים שמיועד לה. נעשה את זה פה. בצורה מסודרת. מתיישבים בצורה הכי סימטרית שאפשר. עד הסוף, עם הישבן עד הסוף. הרגליים מונחות ברגליות, הידיים מונחות על המשנות ידיים אם יש, אם לא, אז בצורה הזאת. ואז, וזה החלק החשוב ביותר, פותחים שוב את הוונטיל למשך כחצי דקה. פתחתי את הוונטיל, שומעים את האוויר יוצא, אני מודד על השעון, חצי דקה. האוויר עדיין יוצא. מרגע שעברה חצי דקה, שזה עכשיו, אני סוגר את הוונטיל, וזו כמות האוויר הנכונה בכרית. בכמות האוויר הזאת לא משחקים, היא נשארת ככה למשך כ3 חודשים ללא בעיה. מה שנשאר זה לתקן את תנוחת הישיבה או לשנות את תנוחת הישיבה לפי הצורך. יש לנו כמה מצבים שאנחנו עלולים להזדקק להם, וזה כבר אינדיבידואלי. שלב אחד זה אדם שיושב בצורה שהאגן נוטה לצד אחד. יש מצבים כאלה לעתים. מה שקורה במצב טבעי, בכרית רגילה, אם האגן באמת היה נוטה אצלי ככה, האוויר פה היה שוקע ופה היה מתרומם. על מנת לתקן את זה, מה שאני עושה, אני לוקח את האדם, או אני בעצמי, מטה את עצמי לצד השני במשך כמה שניות, ואז האוויר עובר לצד הנגדי,
ברגע שאני חושב שקיבלתי הטיה שמיישרת אותי, אני לוחץ על המתג האדום כאן, וזה נועל את זה בזווית שיצרתי. עכשיו יצרתי זווית ישיבה חדשה. כרגע אני באופן אישי נוטה קצת יותר לפה, בגלל שעשיתי את זה. אם אני מרגיש שאני באמת נוטה יותר מדי, אני מתקן. איך אני מתקן? אני שוב מעביר את המתג הירוק פנימה, ואז אני יכול לתקן, ללחוץ, להעביר את האוויר לצד השני, נעשה את זה ל2-3 שניות ולסגור, ועכשיו אני כבר סימטרי. עכשיו אני יושב ישר לגמרי. אנחנו צריכים לתקן כל אחד באופן אינדיבידואלי את עצמו, לכן הדרך הטובה זה לשבת מול מראה, לנעול את המעצורים, אולי להחזיק ידית אחיזה בכל צד כדי שתוכלו להעביר משקל מצד לצד בהתאם לרמת פגיעה שלכם, אבל על ידי זה מתקנים את האגן. מה שנותר לנו לעשות עכשיו זה למנוע החלקה. אחת התופעות הכי נפוצות לאנשים, לאו דווקא נכים, גם תלמידים בריאים בבית ספר יושבים הרבה פעמים ככה. או אנשים שיושבים בצורה כזאת עם הגב כפוף והאגן זרוק קדימה. זה אומנם נותן תחושה של יציבות, אבל זו תנוחה מאוד לא בריאה, זו תנוחה שיוצרת לחץ באגן. אנחנו צריכים לשבת עד הסוף פנימה ולבקש שמישהו ירים לנו את הברכיים, אני אעשה את זה לבד, לאחר שפתחנו את המתג הירוק, לחצנו על המתג הירוק, אנחנו נרים את הברכיים באוויר ונישא משקל רק על האגן למשך 10 שניות. ב10 שניות האלה האוויר עובר קדימה, יוצר מעין גבעה מלפנים. אחרי 10 שניות אנחנו נלחץ על המתג האדום, וזה ינעל אותי במצב שיש פה גבעה יותר גבוהה מלפנים ושקע מאחור. הגבעה הזאת מונעת את הגלישה שלי ואת ההחלקה קדימה, מבטיחה שאני אשב יציב ותומכת את המשקל של הרגליים, ועל ידי זה מפחיתה את המשקל באגן. בצורה הזאת אני מפחית בצורה משמעותית סיכון לפצעי לחץ. אלא מה? שברגע שעשיתי את הפעולה הזאת זה הרים לי את הרגל, ואם הכיסא לא היה מכוון נכון אז הרגל עכשיו קצת תלויה באוויר, אז ייתכן שאני גם צריך לכוון את גובה הרגליות. כרגע הרגליים שלי כמעט תלויות באוויר, במצב הזה אני הייתי צריך להרים קצת את הרגליות. עכשיו אנחנו מגיעים לשלב האחרון. הישיבה הזאת היא מאוד יציבה, מאוד בטוחה נגד פצעי לחץ, מונעת החלקה, נותנת הרבה כוח להסעה של הכיסא גלגלים, ותחושה כללית של יציבות על מנת לאחוז חפצים כבדים וכדומה. אבל מאחר ואני שקוע מהאגן גבוה בירכיים, ותנוחה שמאוד מקשה עליי לדוגמה לעבוד מול מחשב או לאכול. כשאני אוכל או עובד מול מחשב אני רוצה לשבת זקוף. קל מאוד לעשות את זה. אני בסך הכל לוחץ על המתג הירוק שוב, ומעביר את המשקל קדימה, נשען על הברכיים. אם צריך אפשר אפילו להוריד את הרגליות כדי שכל המשקל יעבור קדימה. בצורה הזאת כשאני יושב ככה, האוויר בעצם עובר מהחלק הקדמי לחלק האחורי, מרים לי את האגן, הפוך ממה שהיה קודם. אם אני אעשה את זה למשך 10 שניות בערך, ואני אסגור שוב את המתג האדום, מה שיקרה עכשיו יש מצב הפוך. עכשיו יש לי מעט אוויר מלפנים, הרבה אוויר מאחור, אני יושב הרבה יותר זקוף, אני יכול לעבוד מול מקלדת, או אני יכול להחזיק מזלג וסכין ולאכול בצורה הרבה יותר נוחה. שוב, זה נכון לפרק זמן, אותו פרק זמן מסוים שאני עובד מול מחשב או אוכל, ואחר שעשיתי את זה אני שוב עושה את הפעולה ההפוכה, לוחץ על המתג הירוק, מבקש שמישהו ירים לי את הברכיים, נותן לאוויר לחזור קדימה לנפח את החלק הקדמי, ולאחר כ10 שניות סוגר את המתג האדום ויושב שוב יציב כמו שרציתי ישבתי קודם. זה הכל. כפיים.